הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, ואתה רואה איך בבריאה שלו הוא אומר לך תהיה ענב. ואם תהיה ענב, אתה תהיה גדול. איך? מה המשקה הכי משובח בעולם? יין. מה מברכים על ענבים? בורא פרי העץ. מה מברכים על יין? גפן. מה מברכים על תפוז? עץ. מה מברכים על מיץ תפוזים סחוט באותה שתיים שסחטת אותו? שהכל. מה ההבדל בין ענבים שסחטת יצא מים ונהיה גפן, לבין תפוז שסחטת אותו ונהיה שהכל? זאת אומרת, העץ זה ברכה מעולה, שהכל זה ברכה פחותה. העץ זה ברכה מעולה, והגפן זה הברכה הכי גבוהה שיש במשקאות. הגפן אין לו עמוד שדרה, הוא תמיד למטה. איך גודלים ענבים? על הרצפה, אין לו עמוד שדרה. הדלתי את הגפן, כתוב, צריך לשים אותו על כלומסאות בשביל שהוא יהיה למעלה. הוא למטה, הוא על הרצפה. עכשיו, כשאתה רוצה להוציא ממנו יין, מה אתה עושה? תולש אותו, זורק אותו על הרצפה, דורך עליו, חונק אותו. מה פירוש חונק? הוא מוציא את החמצן, את כל האוויר, כדי שלא יהיה אוויר, כי אם יש אוויר זה מתקלקל. שם את זה בחבית ומיישן אותו גם, אתה יודע, מבגר אותו, לא נותן לו יותר מדי אופציות. אבל כשאתה מוציא אותו לשתות, זה המשקה הכי משובח בעולם. אישה וגבר שמתקדשים, אני לא מברכים שהכל נהיה בדברו, לא, בורא פרי הגפן, קידוש, שבת קודש, בורא פרי הגפן, על מה? על יין, ראש השנה, הגפן, שבועות, הגפן, ליל הסדר, ארבע כוסות של מה? של יין. הוא היה הכי למטה, וום, הוא נהיה למעלה. אומר לך בורא עולם, אם אתה תהיה שפל, אם אתה תהיה ענב, אם אתה תהיה בן אדם, השפל עצמך וינשאך המקום. אם תשפיל את עצמך, אם תיתן לעצמך קצת, איך שאומרים, להבין מה הערך שלך האמיתי, ולא לחשוב חס ושלום שמגיע לך את כל העולם, הקדוש ברוך הוא ירים אותך למעלה.